É fácil aí. הכל בסדר. מושיקו בסדר. אנחנו כבר ניקח את זה מפה. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חיי ירושלים. מברוק. טוב, חבר'ה, יש לנו הרבה עבודה. יערה, קביעי לי סיור ניקיון, 6:30 הבוקר עם הדרג הפיזי הבכיר. נתחיל בשכונות, כמו שדיברנו. תומר, פורום כניסה לעיר, עם עדן, מוריה, מנהל מקרקעי ישראל. בואו נראה מה שווק. אלה פעולות נדרשות במרחב הציבורי. עינב, המתווה שלך להורדת אגרות שילוט לבעלי עסקים, זה הזמן לקדם אותו. אלעד, קווים חדשים, מוניות שירות, קדם את זה מול תוכנית אב לתחבורה. חברים, יש לנו הרבה עבודה, בואו נצא לדרך.